שלום. שלום, יבגני. כמה זמן אתה בארץ? שבועיים. שבועיים. שברת פעם יד, רגל, נקע, יצא לך אצבע, שברת משהו? כן, שברתי לאנשים אחרים. מה שברת? למה? הם היו סתומים, כמוני כמעט. יש בעיה עם אלכוהול, סמים? כן? באת עם בירה. הבנתי. למה לא? חכה, תמתין שנייה פה. עושים לי בעיות. פה דורשתי, איך רוצים, שזה ישראל, אני понимаю. שלום. כן. תקום שנייה בבקשה. כן, מה? תקום שנייה. מה קרה? תעשה ככה. עשיתי ככה. נרים ככה את היד. תשתהיה חזק. לא, מה קרה? יש לך פרופיל 24. למה, מה קרה? אתה יכול ללכת הביתה, יבגני. וואלה, אני חייב בזריקת עדות. תוציאו אותו מפה. אני חייב. что ты?